תת אלוף במילואים יוסי קופרווסר, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. לשעבר ראש חטיבת המחקר באמ"ן, כיום חוקר בכיר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. כל הכותרות היום, מר קופרווסר, מתכנסות לעניין האיראני, גם פרשת הריגול, עזה, פגישה של נתניהו ביחד עם מלך ירדן, אותה תקיפה שמיוחסת כעת לישראל. בואו נתחיל עם פרשת הריגול הזאת, הגם שכנראה גונן סגב לא סיפק יותר מדי מידע לאיראנים, אבל המשמעות התודעתית של הדבר הזה, של שר בממשלת ישראל שריגל למען האיראנים? אנחנו לא יודעים מה הוא סיפק, אני לפחות לא יודע מה הוא סיפק, איזה מידע הוא סיפק, ועל פי המדווח הוא ניסה להשיג מידע מאנשי ביטחון לשעבר וכדומה, הוא היה פעיל בתחום ולך תדע, אני לא יודע, אבל אני חושב שהלב נחמץ כששומעים דבר כזה, ומצד שני אתה מבין שהמערכה הזאת שאנחנו מנהלים מול איראן, היא מערכה שאנחנו צריכים להיות בדרוכים כל הזמן ולא לקבל שום דבר כמובן מאליו, אפילו את היכולת שלהם לחדור לתוך אזורים כל כך רגישים. אני מזכיר את הפרשה של אלחנן טננבאום בזמנו. האיראנים עוקבים אחרי כל הזדמנות שיכולה להיקרות בדרכם. ברגע שמזהים אדם מהסוג הזה שהוא חלש, הוא תאב בצע, הם מנסים ליצור איתו מגע, ובהיווצר המגע הם יודעים לנצל היטב את החולשות האלה. אז אנחנו צריכים להיות מאוד עירניים, ויש לנו מנגנונים שאמורים לטפל בזה. אני לא יודע עד כמה המנגנונים האלה טיפלו במקרה הזה בצורה איכותית, כן. אבל יש גם בקיעים בתוך המנגנונים האלה, גם את זה צריך לקחת בחשבון, ולכן מדי פעם יש לאיראנים הצלחה. נכון שבמערכה הכוללת ישראל, הפעילות המודיעינית שלה הרבה יותר מרשימה, וראינו זה לאחרונה בפעילות המתמשכת בסוריה, וכמובן בעבד ארכיון הגרעין האיראני מטהרן, אבל הצד השני לא קופה על שמריו, וגם הוא מנסה כל הזמן לפעול, ויש לו כמה הישגים שבאמת צריך לומר, מצביעים על היכולות שלהם. הזכרת את הפעילות הישראלית בסוריה, והנה אנחנו שומעים על פגישה היום של ראש הממשלה נתניהו, יחד עם המלך עבדאללה, אפרופו אותה תקיפה שמיוחסת על פי גורמים אמריקנים, כך על פי הדיווח ב-CNN לישראל. מה החשיבות של הפגישה הזאת במועד הזה, בהקשר האיראני, בהקשר הסורי? יש מתיחות כרגע גם בין ירדן לבין איראן, וכשהיא משקפת מתיחות של בכלל כל המערכת הפרגמטית הערבית מול איראן, גם מרוקו במשבר מול ביחסים מול איראן, ואני חושב שנתניהו רוצה לגבש חזית כמה שיותר הדוקה ומחויבת למערכה מול איראן, כי אנחנו נמצאים בעיצומה של מערכה שהמוקד שלה הוא כרגע בסוריה, וגם נתניהו הצהיר על כך בימים האחרונים. המוקד שלו בסוריה, הניסיון הישראלי למנוע התבססות איראנית בסוריה, לא רק במרחב הגבול, אלא בכלל בכל סוריה. היינו לנו כמה הישגים מאוד משמעותיים בעניין הזה, לאחר התקיפה האיראנית, תקיפת הרקטות. וצריך לוודא שההישגים האלה לא נשחקים לאורך זמן. בהנחה שאכן ישראל תקפה, אני כן. שוב, אני לא יודע, אבל בהנחה שאכן ישראל תקפה, זה משקף את הנחישות של ישראל לפעול במגמה הזאת, ובהקשר הזה יכול להיות שצריך את שיתוף פעולה גם עם ירדן, כי האזור שנתקף הוא ממש בסמוך לגבול הסורי-עיראקי, לא יודע אם זה באמת ישראל, אבל אם כן, אז זה מחייב איזשהו תאום והעברות מול הירדנים גם כן, מעבר לעברות ולתאום כן. מול הרוסים. ואל מול האתגר הזה, עניין עזה והמעורבות האיראנית שם, בארגון ומימון כל האירועים שאנחנו רואים על הגדר בחודשים האחרונים, מילה על הסיפור הזה עם האפיפונים. נראה שאנחנו עומדים בפני אתגר שאנחנו מתקשים להתמודד איתו, אולי גם לא רוצים להתמודד איתו, לפחות לא בשלב הזה. אני חושב שיצרנו רושם מוטעה בשבועות האחרונים, כאשר המוקד היה בירי הרקטות ובצעדות השיבה ובאירועים המוניים אחרים, יצרנו רושם מוטעה כאילו הטרור האפיפונים הוא משהו שאנחנו מוכנים לחיות איתו. הרושם הזה נוצל כמובן על ידי הגורמים שמעוניינים בהסלמה, בין בחמאס, ג'יהאד האסלאמי, איראן. והאמת היא שאנחנו לא מוכנים לחיות עם זה, אבל לא העברנו את המסר הזה. ולכן מה שאנחנו רואים ביממה האחרונה זה שצהל בעצם גיבש מדיניות חדשה שתכליתה לשדר את המסר הזה סוף סוף, שאנחנו לא מוכנים לחיות עם זה, והדרך לעשות זאת זה להגיד לחמאס, אתם האחראים, אם לא תטפלו אתם בטרור האפיפונים הזה, אתם תסבלו, ואנחנו תוקפים יעדים שלכם. יש כזה עבד עם הנושא של הרקטות והביא להפסקת ירי הרקטות, למרות שלא חמאס ירו, אבל הם יודעים להביא להפסקת הירי הזה גם על ידי הג'יהאד האסלאמי. אני מקווה שזה יעבוד גם כאן, יכול שיצטרכו יותר כוח. יש כאן באמת מדיניות חדשה מצד צה"ל, כי בעצם את התביעה או הדרישה מצד הקבינט, או לפחות אני אתקן את עצמי, מצד שרים בקבינט, לא מצד הקבינט כגוף, להחריף את התגובה, את הדבר הזה אנחנו כבר שומעים כמה שבועות, אבל זה לא קרה. לא, אבל הכיוון שאליו הלכו גורמים שונים בקבינט וסביבתו,
היה לפגוע במשחררי העפיפונים ומשגריהם. הכיוון הזה הוא כמובן מוטעה, כי א', יש כל כך הרבה כאלה שאתה תרדוף אחרי הזנב של עצמך כל היום, וב', חלק ניכר מהם באמת ילדים, ושלוש, גם סוג הטרור הזה הוא פחות מאיים על חיים של אנשים, הוא יוצר נזק עצום, אבל... אבל הוא עדיין טרור. הוא טרור, אבל הוא לא מאיים על חיים של אנשים. ולכן אתה מחפש בספר החוקים מה עושים במקרה כזה, לא, זה לא לגמרי ברור, אתה צריך איזה חוות דעת משפטית כדי לדעת בדיוק מה מותר ומה עשו. לעומת זאת, בהגדירך את הפעילות הזאת כטרור, והיא לכל הדעות טרור, אין שום בעיה לפגוע בגורמים שעומדים מאחורי זה, גורמי טרור מובהקים כמו החמאס. ולכן, בניגוד לרעיון הזה של לפגוע בצעירים המשגרים את העפיפונים, הרעיון לפגוע בחמאס ולתבוע מהם את האחריות שהם רוצים לקחת על עצמם, זה רעיון הרבה יותר מוצלח. יכול להיות שיהיה צורך להגביר קצת את המאמצים האלה מעבר למידה המתונה שהם מופעלים כרגע, כדי להעביר את המחיר לחמאס. ואני חושב שבעניין הזה, בעוד שצהל מאיים שזה יביא להסלמה, זה לא בהכרח, תלוי במידת הנחישות שאנחנו נקרין. כי לחמאס אין כרגע עניין בהסלמה, לכל אורך הדרך ראינו, שהוא נצל את אותם מרחבים שנראים לו כאלה שישראל מוכנה לבלוע. אבל הוא לא מחפש הסלמה, לכן הוא הולך לפנה לכל הרעיון הזה של פעילות עממית ותעפיפונים וכל דברים כאלה, מתוך מחשבה שכל הדברים האלה לא יביאו בסופו של דבר להסלמה. לכן אני פחות מודאג, כמובן צריך לקחת בחשבון, זה יכול לקרות, אבל אם ננהל את זה נכון, ונהיה נחושים, אז אני חושב שהחמאס פחות יענו על הכיוון ההסלמה, ועדיף לטפל במשגרי העפיפונים האלה. תת אלוף מילואים יוסי קופר ועשר, תודה רבה לך שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לך. תודה רבה.